היי חברים, כאן עופר צחר, פיזיותרפיסט מוסמך, מומחה לפציעות ספורט, והיום אני רוצה לדבר איתכם על נושא כף הרגל. נושא שבדרך כלל מוזנח, לא מדברים עליו מספיק בהקשר של ריצה, פעילות גופנית, ספורט בכלל, ומפתיע כמה התייחסות לכף הרגל, גם לשיפור התנועתיות שלה, גמישות מקומית, שיפור וגיוס השרירים באזור כף הרגל בצורה טובה יותר, יכול ממש להביא אותנו לאיזושהי מניעה גם בפציעות וגם לשיפור ספורטיבי ושיפור תנועתי בכלל. אז דבר ראשון, לפני שאני אראה לכם כמה תרגילים גם לשיפור גמישות ולשיפור חיזוק כף הרגל, אני רוצה לדבר איתכם טיפ-טיפה על האנטומיה של כף הרגל. בשביל זה יש לי כאן דגם של כף רגל, שהדגם הזה בעצם ממחיש לנו את המפרקים הרבים בכף רגל. כף הרגל שלנו מובנית ומכילה 26 עצמות, 33 מפרקים, 100 שרירים, באמת אזור מאוד מאוד עמוס בכל טוב. אנחנו רואים כאן את שתי עצמות השוק, עצם הפיבולה הלטרלית, עצם הטיביה המדיאלית, הפנימית מבין השתיים, שיוצרת את הגג לעצם שנקראת עצם הטלוס. עצם הטלוס בעצם זאת העצם שיושבת על גבי עצם העקב. כשאנחנו הולכים על הרצפה, אנחנו פוגשים קודם כל עם הקלקנאוס, עם עצם העקב את הרצפה, ומתגלגלים עם שאר האצבעות, עם שאר העצמות, סליחה, קדימה. קדמית לעצם הטלוס והקלקנאוס יש לנו את עצמות הטרזוס, הנביקולה המדיאלית, 3 קיוניפורם והקיובואיד הלטרלית, 5 מסריקים, שזה רוב כף הרגל וקשת כף הרגל מלמטה, והגלילים בסוף הבעונות עצמם שבנויות מ3 גלילים כמו בוין, והבוין הגדולה שבנויה משני גלילים, אנחנו נרחיב עליה בהמשך בתרגילים, ואנחנו נראה שיש חשיבות מאוד גדולה מאיך הבוין בעצם מתנתקת מהרצפיים. דיברנו מקודם על העקב שפוגשת את הרצפה בנחיתת כף הרגל, בהמשך גלגול כף הרגל והניתוק מהרצפה יש משקל רב מאוד ללחיצה של הבוין וליכול שלה לכפוף ולדחוף את הרצפה מטה. אז אחרי שדיברנו על האנטומיה, בואו נתקדם קצת לנושא של תרגילים. אז כשאנחנו מדברים על תרגילים, אנחנו נדבר גם על גמישות וגם על תרגילי חיזוק ותנועה. נתחיל בתרגילי גמישות. תרגיל אחד מאוד מאוד יעיל, אם נפנה פה לדלת, הנה אני בדיוק סוגר אותה, ואני מקם את אחת הרגליים שלי, אני עם גרביים, אפשר כמובן לעשות זה גם יחף. אני מקם את העקב שלי כמה שיותר קרוב לדלת עצמה, אני מוודא שהדלת סגורה, אפשר לעשות זה גם על קיר. הבעונות שלי ממש נשענות על הדלת עצמה, ואני רוחן קדימה עם הרגל שלי לכיוון הדלת, עד תחושת מתיחה בקשת כף הרגל עצמה. אני יכול לשחק מעט עם מיקום הכף רגל על הדלת בשביל לייצר מתיחה לקשת עצמה. מתיחה מצוינת נוספת שאנחנו יכולים לעשות, זאת מתיחה שנעשה בישיבה, בואו איתי. אם אנחנו נשב כרגע, אני יושב כרגע על מיטת הטיפול, אני ממקם את רגל ימין שלי על הרצפה, את רגל שמאל הנמתחת אני ממקם על גביה בצורה הזו. אני יכול עם יד ימין שלי להחזיק את כף הרגל ולקבע אותה, ועם היד הנגדית, יד שמאל, אני אתפוס את בעונות הרגליים שלי ואסיט אותם לכיוון שלי בשביל לייצר מתיחה גם בקשת כף הרגל וממש בגידים של הכופפים שציינו אותם מקודם, במיוחד את הכופף של הבוין כשרים מאוד חשובים. ואפרופו הבוין הגדולה, אני יכול ממש לבודד את הבוין הגדולה ולייצר מתיחה יותר עליה. זה לגבי המתיחות. אביזר נוסף שמאוד מאוד כדאי להכיר, זה כדור העיסוי. שימוש בכדורי עיסוי ובגלילי עיסוי מאוד מאוד יעיל לשם שחרור נקודות כאובות בשריר, מה שאנחנו אוהבים גם לקרוא לו טריגר פוינטס או נקודות הדק. במקרה של כף הרגל הכדור יהיה הרבה יותר יעיל בגלל גודלו, בגלל שהוא יכול להיכנס בצורה הרבה יותר יפה למבנה הכאור של קשת כף הרגל ולכל השרירים והנקודות הרגישות שם. אז אני אקח את הכדור ואמקם אותו על הרצפה, ואני אמקם את כף הרגל שלי שאותה אני רוצה לעשות עליו. גם כאן אפשר לעשות את זה בצורה יחפה, ואפשר לעשות זה עם הגרב כמו שאני מדגים. אני מטייל מעט קדימה ואחורה עם קשת כף הרגל, עד שאני מוצא נקודה שהיא יותר רגישה מבחינתי. מעביר משקל מרגל ימין ללא הכדור לרגל רגל שמאל שהכדור נמצא מתחתיה בשביל לייצר יותר לחץ. ואני יכול כרגע גם להניע מעט עם נגד כיוון השעון, קדימה ואחורה. אני יכול להישאר פה ולהניע מעט את הבעונות בשביל לייצר שחרור מקומי. לאחר מכן, כאב יכול לפחות וטווח תנועה מוגבל יכול להשתפר. אז תרגילי הגמישות ותרגילי התנועתיות הללו מאוד מאוד יעילים, והם מובילים אותנו לדבר החשוב ביותר, שזה תרגילי החיזוק. איזה תרגילי חיזוק ממוקדים לכף הרגל ולקשת אני יכול להציע? קודם כל, מעצם זה שאנחנו עומדים על שתי רגליים, אנחנו יכולים להעביר משקל
לכיוון הבעונות וממש להרים את העקבים באוויר. אני יכול לתפוס את הרצפה עם הבעונות ולנסות להדגיש את קשת כף הרגל שלי. אני יכול לבצע כל מיני תרגילי שיווי משקל, כמו מעבר לעמידה על רגל אחת, להציף פה כל מיני מכשולים ולעבור מעליהם או לגעת בהם. אני יכול ללכת עקב בצד אגודל, תוך כדי שליטה בשמירה של קשת כף הרגל והבעונות על הרצפה. אני יכול בנוסף להשתמש גם בכדור ריסוי שלנו מקודם, או כדור אחר, למקם אותו בין העקבים, ללחוץ עם העקבים את הכדור ולעלות למעלה בצורה הזו, ועל ידי כך לגייס שרים גם באזור הקשת, כמו טיביאליס פוסטרו, וגם את שרי התאומים האחורה שמאפשרים לי לעלות למעלה. ולמעשה, כאשר אנחנו שילבנו את התרגילים הללו, אנחנו יכולים לשלב אביזר נוסף שיכול לשרת אותנו לחיזוק שרים קטנים של כף הרגל, שזו מגבת פשוטה, אני יכול להניח אותה על הרצפה, ובעמידה או בישיבה, פשוט לנסות לגרוף את המגבת לכיווני, גם כאן אני יכול לעשות את זה עם גרב או יחף. וכל התרגילים הללו בעצם נותנים לי יכולת גם לתת מענה לשיווי משקל, שמאוד חשוב לי בהקשר לכף הרגל, גם לגיוס שרים קטנים, פנימיים, אינטרינזיים של קשת כף הרגל, גם לחיזוק שרים יותר גלובליים, כמו שרי הקרסול. הדבר הזה ישתלב עם תרגילים מורכבים יותר, כמו סקווט ומכרעים, ובכך אנחנו נותנים מענה לייצר מה שנקרא רגל חזקה, שתגן עלינו ויכולה להוריד בצורה מאוד מאוד יפה גם פציעות, גם סכנה לנפילות, ולשפר את שיווי המשקל שלנו, ובכך לייעל את הפעילות שלנו בכלל ואת הריצה שלנו בפרט. אז תזכרו, כף הרגל, דבר שכדאי לחשוב עליו כשאנחנו ניגשים לחימום, לשחרור ולהתעסקות בכלל עם עולם התנועה. בהצלחה.